גועל. למי? זחם. תשאיר להם פה שיר. רסתי מלללה, רסתי מלללה, נה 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 אתה אוהב כסף. כסף שים זה בתחת זה זחם. מתי? עכשיו. מה הוא בא כל היום אומר לדליה? מה תעשה לו? אני אעצור פה! מתי? הגיע הזמן. מתי תסוף לו את הבית? איך הוא שומע טוב על הכסף, הכלב הזה? זה לשמוע על הכסף. הוא אוהב כסף, הכסף. אוהב רוצים להכניס אותי לכנסת, אני אצרצר על הכנסת, צא עם כל הכנסת. מתי? עכשיו. עכשיו.